בשיחה, שאלו אותי את שאלה, אמרו לי שהמשל והנמשל רחוקים. אנחנו קודם לקחנו תהליך מהטלוויזיה, סתם חמאס פתח בישראל, ואנחנו הסברנו כוח פנימי כזה, כוח פנימי כזה. נכון? והטיעון היה ש... מה הקשר? נכון? כן. יפה. אז קודם כל, כשלא מבינים מה הקשר, צריך לשאול מה הקשר. ואחר כך בהמשך נסביר עוד פעם מה הקשר. עד שזה יושב לך פרפקט. אבל אני רוצה להגיד משהו נוסף. מצד האמת, הנמשל האמיתי של מה שראית בטלוויזיה הוא הרבה יותר רחוק ממה שאנחנו הסברנו פה. מה זאת אומרת? יש פה תהליך גשמי, נכון? כן. שעליו יש פרשנות כלשהי, שעליו אנחנו מסבירים נמשל. אבל הנמשל הזה גם הוא עצמו משל של משהו אחר. נכון? תרכז. בוא נניח שהיית מוצא את הקשר בין החמאס והזה לנמשל לכוח בתוכך של החשיבה החיובית, חשיבה שלילית. אבל גם זה עצמו, גם החשיבה החיובית שלילית, גם הוא עצמו נמשל לבוש. הוא השתקפות של משהו עוד יותר פנימי בתוכך, של החיבור של יש והם. יש אחד שאומר שזה רק יש, יש אחד שאומר שזה רק הם, יש אחד שאומר שזה יש והם, שזה חצי יש, חצי אין, לדוגמה. וזה עצמו לבוש של משהו יותר פנימי. של האחד, לדוגמה. זאת אומרת שכשאתה רואה פתח בחמאס, יכולנו לעשות לבוש, להגיד שהנמשל שלו יותר פנימי, להגיד שהפתח זה אומר רק יש, החמאס אומר, לא, סליחה, החמאס זה רק יש, מדינת ישראל זה רק אין, כאילו רק בן אדם, רק אלוהים, יש רק, לדוגמה, החמאס אומר, יש לך בחירה על הכל, קוראים בעוצם ידי. האלוהים אומר, לא, אין לך בחירה, אני נותן לך את הכוח, ויש כוח בתוכך שאומר, אני חצי אלוהים, חצי בן אדם, וזה עצמו משל של משהו יותר פנימי, יותר פנימי, יותר פנימי, יותר פנימי. זאת אומרת, גם מה שאנחנו מסבירים פה, זה הרבה יותר קרוב מאשר הנמשל הסופי. כי בסוף, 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 בסוף יש איזה נמשל שהוא הרבה יותר רחוק מכל הדברים. אבל הוא גם הרבה יותר קרוב מכל הדברים, למה הוא הרבה יותר קרוב מכל הדברים? כי הוא גם בסוף לא אמורים להבין שום דבר. כי השום דבר הוא הרבה יותר קרוב לזה מכל מה שדיברנו. הנה, הוא גם כל כך רחוק, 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 אבל מצד שני, בגלל שהוא כלום, אז הוא גם יותר קרוב לזה. זה היה נקודה להתבוננות. אתה יודע את הנקודה הזאת? שהנמשל שעליו דיברנו פה, הוא כאילו נראה רחוק מהחמאס והפתח. אבל מצד שני, הנמשל האמיתי הוא הרבה יותר רחוק, כי גם הנמשלים שאנחנו, גם המילים שאנחנו דורים, רק משל של משהו אחר. אבל בסוף, הרחוק ביותר הוא אין שכל. וכשלא צריך שכל, אז גם לא צריך להבין את הנמשל. אז אם לא צריך להבין את הנמשל, זה אומר שהנמשל נמצא בתוך זה. אם אין מהות, אז זה המהות. אתה יודע מה הנמשל של הפתח והחמאס? הפתח והחמאס, זה הנמשל. אין נמשל, זה הנמשל, אין נמשל. אז זה הרבה יותר קל להבין את זה. כאילו אם בסוף תבין שאין נמשל, אז זה הרבה יותר קל. כי אתה לא מתאמץ להבין. אבל זה עוד היבט. כי המחויב, שהוא רחוק מהאפשרי, בסוף אותו רגע אין מחויב. הוא בתוך האפשרי, הוא אחד עם האפשרי. עכשיו בואו נמשיך את השאלה לגבי הצבעים. כן, למה זה לא מתאים? למה הדוגמה לא מתאימה? יפה. אז מה אתם אומרים? אז מה הייתה השאלה? בואו תחזור על השאלה. השאלה איך זה שלוקחים דבר שהוא רע, לראות אותו, ודבר שהוא חצי רע, חצי טוב, מערבבים או מאחדים בין שני הכוחות האלה, ויוצא דבר שהוא לא יותר קרוב לרע, אלא דווקא הפוך. לא, איך זה יכול להיות שזה יקרה? כי כל הפרשנים בטלוויזיה שואלים, האם זה שאנחנו לוקחים אחד שהוא חצי טרוריסט, חצי בעדנו, חצי נגדנו, ואנחנו מחברים אותו משהו שהוא כולו נגדנו, אולי שניהם פתאום יהיו בעדנו, ולא צריך לזה פתאום שניהם יהיו בעדכם. כן, אז מה התשובה לשאלה הזאת? מי מצא את התשובה? רגע, הייתה לנו את השאלה, אבל זה לא אותו דבר בכלל. מה? שהמשל הוא לא נכון. זה מה שאני טוען, אני טוען שהמשל לא נכון. שאלה למה המשל לא נכון? זה בדיוק מה שאני שואל, למה המשל לא נכון? כאילו לכאורה, כאילו כל, תראו, זה כמו נגיד אתה לוקח, הבאתי בהפסקה לדוגמה, נגיד לדוגמה אתה לוקח ילד שהוא מופרע בלימודים שלא רוצה ללמוד בכלל, אתה מחבר אותו עם ילד שמופרע במופרע חצי חצי, אתה אומר אם שניהם ביחד יתאחדו, אולי עכשיו הם ילמדו ביחד, אולי שניהם ביחד ישיגו ציונים טובים, איך ישיגו ציונים טובים? חיברת אחד שהוא לא רוצה ללמוד בכלל, אחד שהוא לומד לפעמים, מה, שניהם ילמדו ביחד? כי יכול להיות שכל הפוך. אם תעשה הסכם שלום עם הפתח, וכבר יש שלום, אז אולי תוכל לחבר אותו עם החמאס. כאילו, אם תיקח את הילד המופרע חלקית,
ותצרף אותו לילד טוב, ועכשיו המופרע יהפוך להיות לטוב, אז אולי שניהם ביחד יוכלו גם לעזור להוא שרק מופרע. אבל מה ההיגיון? איפה פה יכול להיות? לא, לא, לא. כאילו אם היינו קודם עושים הסכם שלנו עם הפתח, אולי אחר כך היינו מצליחים לדבר עם החמאס, שגם זה היה בזה שיקול, גם זה היה היגיון כלשהו. אבל פה, איך יכול להיות שאנשים חושבים שאם ניקח את, שאם ניקח את החמאס ונחבר אותו לפתח, אולי יצא לנו מזה משהו טוב? לכאורה, לא יכול לצאת, אתה לוקח שחור ואפור מהרבה, ואף פעם לא יוצא לך מזה יותר לבן מאשר קודם. מבחינה הסתכלות נשאר המצב כמו קודם בדיוק אותו דבר. נכון, אבל איך אנשים חושבים שאולי יצא מזה יותר טוב? אבל נתת דוגמה אחרת. לא, לא, רגע, שם, לא, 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 שם, אבל מבחינה הסתכלות... ההסתכלות נשאר אותו דבר. מבחינה הסתברותית, או שיהיה אותו דבר, או שיהיה יותר, או שיהיה יותר טוב. לא, לא יכול להיות בעיקרון. למה? כי תקשיב, תקשיב, מה שאתה אומר, מה שאתה אומר. אז יש בעצם, רגע, אם בן אדם הוא חצי טוב, חצי רע, והשני הוא רע, הכוונה, כאן יש 100%. 50%, ובשני יש 25, 50, 50 שזה רבע. רבע טוב, רבע רע, כאן יש חצי. שאתה מחבר, אז עדיין יש 3/4 רבע, זה אותו דבר בדיוק. הוא בעצם עכשיו נותן את הדרך לתשובה. לא, לא, תסתכלו שנייה, לכאורה. אם אנחנו ניקח חצי דלי לבן, וחצי דלי שחור, שזה בעצם דלי אפור, ונערב אותו עם דלי שכולו שחור, מראש אני יכול להגיד לך שבשני הדלים האלה ביחד יהיה רבע לבן ושלושת רבעי שחור. כמו המצב הקודם. כמו המצב הקודם, אותו כמות לבן ואותו כמות שחור נשאר. אבל פה אנחנו אומרים, אולי יש שינוי, אבל איך יכול להיות שיש שינוי? זה לא, כי פה אנחנו לא אומרים זה יישאר אותו דבר. יכול להיות שזה יישאר אותו דבר, אבל בטלוויזיה אומרים לא. יכול להיות שזה יהיה עכשיו יותר לבן, יכול להיות שיותר שחור, אבל איך יכול להיות יותר לבן יותר שחור? אם אני אקח את החצי לבן, חצי שחור, אני הרבה עם רק שחור, יהיה עדיין רבע שחור, יהיה עדיין רבע לבן. הכמות לא משתנה. נכון, אז למה פה חושבים, אז למה פה בכל זאת חושבים שאולי יש שינוי לטובה או לרעה ולא שישאר איכשהו? כי הוא אמר שמבחינה הסתברותית זה שאר איכשהו קודם מבחינת אחוזים. אם קודם בחמאס היו 100% שונאים אותך, ובפתח 50-50, אז עכשיו רבע יאהבו אותך ושלושת רבעי ישנאו אותך. זה מה שהוא אמר. כן, כן, זה מה שהוא אמר. לא, לא. אתה לא מגדיל, אתה נשאר. אם קודם יש נגיד 4 אנשים, 2 שונאים אותך, קבוצה של 2 ששונאים אותך, וקבוצה של 2 שאחד אוהב ואחד שונא. אם תערבב אותם, אז נהיה 3 ששונאים אותך, ואחד שאוהב אותך. לא ישתנה. המצב לא ישתנה בעצם. ולמרות שהסיכוי אומר שאם תערבב את 3, כנראה שגם הוא ישפיע על השלושה ישפיעו על האחד. כן. אומרים, לא, אולי עכשיו אם תיקח את, את, השני, את הטוב ואת הרע ותחבר אותם לשני הרעים, אולי כולם יהיו יותר טובים. מתמטית, סביר להניח שלא שום דבר, בעצם שום דבר לא השתנה. מצד שני, אבל יש, אם אתה לוקח... אבל בהיגיון שלך, כן, אבל מה ההבדל? חברתית, יש את מה שנקרא הרוב, והרוב משפיע על ה... אבל אם הרוב משפיע, אבל אם הרוב משפיע, אז אם תיקח שני רעים, ואחד טוב ואחד רע ותערבב, אז הלחץ הסביבתי מה יגרום? שיהיה יותר רע. נכון, אבל פה אומרים אולי זה יהיה טוב. איך זה יכול להיות? מה אמרו אולי טוב? כולם, אוקיי, בשביל זה מתנהל כל הדיון. אחרי אתם אומרים, בוא נכריז עליהם מלחמה ונגמר הסיפור. אוקיי, אז מה? לא, אולי זה יהיה יותר טוב. נו, מה, אתה לא רוצה? זה מעל השכל, לחשוב ככה. זה מעל השכל, בשכל... זה שכל דפוק לגמרי. מה? תסביר, תסביר, לא, אל תסביר, תסביר, תסביר. שנייה, תעצרי, תעצרי, חכי, שנייה, מה אמרת אתה? שמבחינה גם הגיונית, אז רק יכול להזיק לישראל. הגיונית. אחרי שנשאר רבה. הגיונית שלך. אבל יש כאלה הגיונים שהם חושבים שהם הגיונים, שחושבים אחרת. מעניין להבין למה. נכון, זה מה שאנחנו מנסים להבין למה. מי אמרת שזה הולך להיות יותר טוב? אתה לא ראית החדשות? אמרת שזה הולך להיות יותר רע. אתה אמרת שזה בטוח שיהיה יותר רע. הפרשן אמר שזה יהיה יותר, לא? אמרו שלא יודעים. אם היו יודעים, לא היו שואלים, לא היה את כל הדיונים. כל הדיונים, זה יהיה לי יותר טוב או יהיה לי יותר רע? זה כל השאלה, אחרת לא היה את הדיון מלכתחילה. אז השאלה בעצם אומרת, האם זה יהיה יותר רע או זה יהיה יותר טוב? כן, זה כל, זה מתנהלים כל הדיונים. לא, השאלה, האם יכול להיות שיהיה יותר טוב? לא, לא, אבל בטלוויזיה, כן, אבל עכשיו אנחנו שואלים איך אתה אומר שיכול להיות שיהיה יותר טוב? כן, כן, מה אתה אומר? מה את אמרת? אני אמרתי שתלוי עד כמה זה ישאר את האינטרסים של הצדדים. מה זה אומר? אם יש להם, בשביל לעשות עוד פעם, את השלום הזה, את השלום... עם מי? איתנו או ביניהם? על מה אנחנו מדברים? לא יודע, את אמרת לעשות שלום. כן. ברגע שהכוחות מתאחדים ל-75% מול 25%. כן. אז ה-75% האלה
ה-75% האלה ייכנסו לאיזשהו מסע ומתן עם ישראל. אולי לא, אבל הם רוצים להשמיד אותך. אבל 75% קודם רצו להשמיד אותך. מה? זה כבר לא 100, לא רוצים להשמיד אותך. קודם, 100% מה... קודם, 100% מהחמאס רצו להשמיד אותך. 75. לא, עכשיו 70, ובפתח 50-50. עכשיו 75% מהישות החדשה רוצה להשמיד אותך. אז איך יכול להיות שאתה יותר טוב? לא יכול. אתה לא יכול לדבר, אז הנה, אז אתה כמו ראש הממשלה, למרות שגם ראש הממשלה... השאלה שלך זה שהיה גדול משלושת הרי? מה? השאלה שלך זה איך הרי... לא, השאלה שלי... השאלה שלי היא שאלה. אז אני אסביר מה השאלה. אתה שואל בעצם ה-25% האלה, איזה אינטרס יהיה להם ה-75%? איך הם ישפיעו? אני שואל שאלה אחרת. אני שואל שאלה אחרת. שאלה פוליטית מדינית. תקשיבו מה השאלה. השאלה היא פשוטה. לא, עזבי את הצבעים. הצבעים זה כבר הממשלה. שנייה. יש תהליך עכשיו במדינה שבו החמאס והפתח רוצים להשלים. בסדר? מתכננים להשלים. עכשיו, יש בטלוויזיה אנשים שטוענים שהם חכמים, שהם אומרים שאולי זה יעשה לנו יותר טוב, שאולי זה יוביל לתהליך שלום, ויש כאלה אומרים לא, אולי זה יוביל לתהליך מלחמה. יש כאלה שאומרים שהם לא יודעים. זאת אומרת שיש אופציה שזה יוביל למהלך של שלום יותר גדול מאשר קודם, ויש אופציה שזה יוביל לתהליך של מלחמה יותר מאשר קודם. ואני שואל, איך יכול להיות שהם מתלבטים אם זה יוביל לשלום או למלחמה? הרי בטוח שזה, לשלום זה לא יכול להוביל אותך, כי אתה, כי יש, כי בסך הכל הישות יהיה ביותר סינה כלפיך. כי עם החמאס, שנייה, כי עם הפתח קודם, יכולת להגיע לפתרון, כי רק 50% ממנו שנא אותך. עכשיו עם הישות החדשה, 75% שונא אותך. אז צריך להגיד אותו לשלום. אבל האינטרסים בתוכם משתנים. תסבירי, מה זה אומר? קודם, היה אינטרס, כביכול... לא, לפני ההסבר. אבל בעיקרון, לקחנו רע, 100% רע, הרווחנו אותו עם 50% רע, 50% טוב. זה חייב להיות שזה יישאר על אותו דבר. אבל איך יכול לצאת מזה טוב? איך האינטרסים יכולים להשתנות? הרע, החצי רע, חצי טוב, חייב לשמור על האינטרסים שלו. והרע חייב לשמור על האינטרסים שלו באיחוד ביניהם. נכון, ואז מה יקרה? אז יש 75% אינטרס רע, 25%. כן, אז מה יהיה? החצי רע וחצי טוב הוא גוף נפרד. אבל עכשיו הם מתאחדים. אבל בהתאחדות ביניהם, עוד פעם, החצי טוב, חצי רע, חייב לשמור על האינטרסים שלו כגוף. נכון. השחור חייב לשמור על האינטרסים. אבל הוא גם טיפה יתפשר, כי הם מתאחדים, אחרת אין שום משמעות להתאחדות. אז במפגש ביניהם, יש להם עכשיו אינטרס חדש. נכון. האינטרס החדש, האינטרסים הידועים נגד ישראל ידועים. אבל יש להם אינטרס חדש עכשיו שלא היה קיים קודם. לשמור על עצמם כגוף, זאת אומרת, נכון. המשאבים שלהם... שהאינטרס מפיר... של הגוף הזה זה 75% לחסר לך ו-25% בעדך. לא, ומה אם לא? כי אתה שוכח את האינטרס החדש, להיות קיים כגוף. אבל האינטרס להיות קיים כגוף היה קיים קודם. לא. זאת אומרת, כגוף מאוחד. אבל נכון, אבל מי החליט מה האינטרס? האם זה אינטרס לעשות שלום או לא? מה השאלה שלנו הרי, של מדינת ישראל? האם...